וואו איזה יום היה לנו, מטה, באמת מתרסקת, טסלה מתאוששת, מייקרוסופט וגוגל, לייק, סבסקרייב ובואו נצלול אל הגרפים. אז כרגיל אנחנו נפתח עם הספיי, הספיי סיים ב-0.4 למטה, סך הכל הספיי פתח, אם נצלול פנימה אנחנו נראה, הספיי פתח בגאפ חזק מאוד של 1.4 2, 1.3 למטה, ואז לאט לאט טיפס, נכנס לתוך האזור הצהוב, וסגרנו את הגאפ הזה, בתוך יומי, כמו שאנחנו תמיד יודעים, מעל 85% מכלל הגאפים, נסגרים, עכשיו הספיי ב-65, יש לו את הקו הכחול הזה, בואו נראה המשכיות מעל, האם גוגל, מייקרוסופט, וגם מטא, שגם עליה נדבר, האם הם ייתנו רוח גבית לספיי לפרוץ את ה מאות לאזור 507-509, סך הכל הספיי ברמה היומית עדיין נמצא מתחת לקו מגמה יורד, מתחת לאזור הצהוב, אני הייתי מחכה עם לונגים על הספיי, כי נכון לכרגע הספיי נמצא עם שיאים יורדים, שפלים יורדים, סבלנות, בוא נראה איך הספיי יסגור את השבוע, אותו כנ"ל גם לגבי ה-QQQ שפתח את היום חזק מאוד למטה, עם אחוז וחצי, אחוז שש למטה, לאט לאט טיפס, נכנס לתוך האזור הצהוב של ה-65, סגר את הגאפ, סך הכל חצי אחוז למטה של ה-QQQ, וכמו שאנחנו רואים, האזור הצהוב, כרגע זה 426, היה אזור התנגדות, תמיכה במהלך ינואר-פברואר, עכשיו שוב פעם התנגדות, התמיכה עכשיו היא 420, 30 ו-413, ואם אתם עדיין לא חברים, ב... פיבונצ'י טריידרס דיסקורד איפה שיש לנו רצפת מסחר באנגלית רצמת מסחר בעברית לדיי טרייד לסווינג טרייד חברים וחברות אתם מפספסים כל יום לפחות שני סטאפים לדיי טרייד ועוד כמה סטאפים לסווינג טרייד כמו שאתם רואים חברים עושים כסף כן כן חברים עושים פה כסף ויותר ממני אני חייב לציין שיש פה כמה חבר'ה שעושים כסף ביומי יותר ממני, כמו שאתם רואים, לקחנו לונג על ה לונג על אה, טסלה, לונג קצת על מטה, וסך הכל היה לנו רק אפל שורט אתמול, לפי דעתי זה שורט שלא הצליח, אבל כשלקחנו אינווידיה לונג, מטה לונג, ספיי לונג, שימו לב, לקחנו לונג על ה ב-499.60, ואתם רואים איפה ה-spy cm,spy cm ב-503, כמעט 504, אז כן, תלחצו על הלינק, בתיאור, תצטרפו לדיסקורד, בתיאור למטה יש גם תיאור באנגלית, גם תיאור בעברית, תחפשו לינק, תצטרפו אלינו לדיסקורד. לא צריך לחכות לסוף החודש או לתחילת חודש, 30 יום מרגע ההרשמה, וכל ערוצי הדיסקורד נפתחים בפניכם, ייפתח בפניכם עולם שלם שלא הכרתם לפני זה. תנסו, אתם תראו שתתמכרו לזה, תתמכרו לדיסקורד, לא למשחק, אם תתמכרו לדיסקורד שלנו, כי אין שום דבר כזה, לפחות לא בעברית. שאני מכיר, הדאו ג'ונס סיים באחוז למטה עם גאפ ב-383, עכשיו ה-381, זו ההתנגדות, 376, זו התמיכה, בואו נראה מה הדאו ג'ונס יקבל רוח גבית ממייקרוסופט, גוגל ומטה, למרות שהם לא חלק מהדאו ג'ונס, אבל הדאו ג'ונס הוא חלק נכבד מהספיי גם הוא. ה-IWM! עם 0.6 למטה, עדיין האזור הצרפה של 200, אזור התנגדות חזק מאוד. בואו נראה, כרגע, כמו שאנחנו רואים, בשבועיים האחרונים, ה-IWM די זז הצידה, בין 192 ל-199. בואו נראה, נכון לכרגע יש לנו גם מיקס סיגנלס לפי הטבלה הקטנה הזאת שה-FTI נותן לנו. מיקס סיגנלס אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה ולכן אנחנו מחכים בצד זה בסדר גמור לשבת כמה ימים אפילו שבוע שבועיים אם אנחנו לא יודעים מה לעשות אם אין לנו באמת סיגנלים ברורים אם אין לנו מגמות ברורות ובכלל אם היה לנו חודש או חודשיים קשים ואם אנחנו אחרי מספר טריידים קשים שספגנו הפסדים לעצור הכל הכל בסדר קחו פסק זמן. לא חייבים לסחור כל יום, לא חייבים לסחור כל שבוע, להפך, ככל שתיקחו פסק זמן, ככה אתם תוכלו לנקות את הראש ותחזרו לזה, בין אם אחרי שבוע, בין אם אחרי חודש, בין אם אחרי חודשיים, הכל בסדר, השוק יהיה פה, הכל בסדר, קחו פסק זמן, תנקו את הראש, תתנקו מהמסכים, תנו למוח להירגע, ואז לאט לאט תחזרו לזה. לא קרה שום דבר, לא להרגיש כל הזמן שאנחנו מפספסים ואנחנו חייבים לסחור וחייבים להיות מול המסכים וחייבים וחייבים, לא, לא חייבים. לפעמים לקחת פסקי זמן וגם פסקי זמן ארוכים, תאמינו לי, שזה רק יעשה לכם טוב יותר. ביטקוין! בשעת הקלטת סרטון זה הביטקוין עם עוד דוג'י, נר פנימי וכמו שאנחנו רואים יש לנו פה את הקו מגמה הירוק הזה שעוזר לנו לזהות שגם במהלך אפריל אנחנו נמצאים בשיאים יורדים, שפלים יורדים אפשר לקחת את אותו קו מגמה והנה יש לנו פה שפלים יורדים, שיאים יורדים ונכון לכרגע זה נראה שאנחנו בדרך לבדוק את הקו הכחול הזה אנחנו גם מתחת לאזור הצהוב שום דבר בביטקוין, העיקר אמרו לנו הלווינג או לא הלווינג חדשות או לא חדשות, כל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחרי המחיר, ללמוד לקרוא נרות. זו השפה האוניברסלית של, של השוק. ככה השוק מדבר אלינו, בין אם אנחנו רוצים לסחור קריפטו, בין אם אנחנו רוצים לסחור מניות, פורקס, תעודות צהל, חוזים עתידיים, זה לא מה אנחנו רוצים לסחור, הכל מתחיל ונגמר בנרות. זו השפה האוניברסלית, ומי שרואה את זה... לפני שתיים בצהריים, היום, יום שישי, אתם מוזמנים להצטרף, אנחנו פותחים היום קבוצה, השיעור הראשון, מתחיל היום בשתיים בצהריים, קבוצת מאסטר מיינד, בה אנחנו מתחילים ללמוד מהבסיס של הבסיס, מה זה תנועת מחיר, איך אנחנו מזהים תנועת מחיר, איך אנחנו קוראים תנועת מחיר, ואז ארבעה ימי שישי רצופים אנחנו נפגשים. כל יום שישי ומוסיפים עוד קומה ועוד קומה ועוד קומה עד שנגיע לפנטהאוז, לדובדבן שבקצפת, פיבונאצ'י יחד עם תנועת מחיר ואז אנחנו באמת נבין שפיבונאצ'י נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים כי בסוף מחיר עוקב אחרי פיבונאצ'י. לינק להצטרפות לקבוצה בתגובה הראשונה תצטרפו אליי, תמיכה, ליווי וכל ערוצי הדיסקורד לכל החיים. אין דבר כזה בעברית, אין. אתם לומדים ממני, לא מאף אחד אחר, אני לא איש מכירות שמוכר לכם קורס של מישהו אחר. זה אני, אני מעביר לכם את כל הידע שלי אליכם. זה לוקח זמן, בגלל זה יש גם המשך ליווי וקבוצה ייחודית בדיסקורד, ערוץ יחי ייחודי לקבוצה שלנו שנפתחת היום בשתיים בצהריים, לינק בתגובה הראשונה, תצטרפו בשתיים בצהריים מתחילים, שתיים אפס מה רע? ממשיכה תנועה בתוך האזור הצהוב, בוא נראה המשכיות מעל 20-60, אנחנו בלונג אלמארה, בפיבונצ'י טריידרס דיסקורד, המשך עליות, סגירה שבועית מעל 20-60, ואנחנו נגבי, נגדיל את הפוזיציה. רעיות עם עוד יום של 2% למעלה, מחזיקה יפה מעל אזור הצהוב, עכשיו בוא נראה המשכיות. ההתנגדות הבאה היא ב-13-12, מעל זה 14-60 ומעל זה 16 40. CLSK נמצאת בתוך האזור הצהוב, כמו שאני תמיד אומר, לחיצת כפתור אחת ויש לכם את ה-FTI על הגרף, גם אם אתם רוצים להוסיף את ה-FTI, לינק תמצאו בתיאור של הסרטון הזה, עוד פעם יש תיאור באנגלית, תגללו למטה קצת, והכל מופיע גם בעברית, CLSK אני רוצה לראות, סגירה שבועית מעל 20.60, ואז שבוע הבא, מצב לא רע בכלל שנראית 24-80 וכמו שאנחנו רואים, הקורות התנתקו קצת מכל מה שקורה בביטקוין כי אם הביטקוין זזה הצידה כבר מספר ימים אנחנו רואים את מרה מטפסת את ראיות כמובן מטפסת את clsk מטפסת יפה מאוד שימו לב ל clsk בעשרה ימי מסחר האחרונים clsk כבר קרוב ל-50% מגניפיסנט סבן עם 1.5% למטה אבל שימו לב במהלך היום היא הייתה הרבה יותר נמוך במהלך היום ה-MAGS, התעודת סל שעוקבת אחרי 7, הייתה כבר שלושה וחצי אחוז למטה, התאוששה, ותכף נראה מי היא המתאוששת הגדולה, נכון לאתמול, סגרה את הגאפ, אנחנו עדיין נמצאים מתחת לאזור הצהוב, נכון יש לנו פה בוליש, אבל אני הייתי מחכה ליום שני, SOXX, תעודת הזל שעוקבת אחרי הסמי קונדקטור, המוליכים למחצה עם אחוז נקודה תשע למעלה, נכנסה לתוך האזור הצהוב, אבל מה אנחנו רואים? אנחנו עדיין בתוך תעלה יורדת, אני הייתי מחכה גם עם זה לראות פריצה של התעלה הזאת. עכשיו כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ על הלייק, על הסאבסקרייב, להעביר את הפעמון להכל, בואו נדבר על מטה המתאוששת של היום, מטה אחרי הדוחות של אתמול, פתחה במינוס מינוס חמישה עשר אחוז. ולאט לאט התאוששה, הגיעה עד, שימו לב איפה? פיבונאצ'י. רזיסטנס, התנגדות פיבונאצ'י ב-442, בסך הכל, מטה נתנה לנו בתוך יומי 7, כמעט 8 אחוז, ככה זה נראה ב-65. לקחנו, כמו שראיתם, בדיסקוד של פיבונאצ'י, לקחנו גם קצת מטה לונג. איפה זה? לא רואה את זה, אבל לקחנו פה מטה לונג לדעתי כבר בתחילת היום. לקחנו פה לונג. הנה, סגרתי את הלונג. לונג, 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 לונג. הנה, לקחנו פה לונג ממש בתחילת היום, כי זיהינו שיש פה דאבל בוטום במטה. אז תצטרפו אלינו, שלא תפספסו, תחשבו שבמקום רק את העיניים שלכם על הגרפים, יש עוד הרבה מאוד זוגות עיניים שיעזרו לכם למצוא סטאפים גם לדייטרייד, גם לסווינג טרייד. תצטרפו אלינו היום. מייקרוסופט שהשוק מאוד מאוד אהב את הדוחות שלה, קפצה אחרי הדוחות ב-4% למעלה, עכשיו היא מעל האזור הצהוב, האזור הצהוב הזה צריך לשמור, אבל... שימו לב, עכשיו יש לנו את כל הגאפ הזה, ומה אנחנו יודעים על גאפים? שגאפים אוהבים להיסגר, אז תשימו לב, מייקרוסופט וגוגל, שגם נתנה פריצה מדהימה כלפי מעלה. אמרנו שגוגל נראית הכי טוב כבר מספר ימים, כשאנחנו עוקבים אחרי גוגל, אנחנו אומרים שגוגל נראית הכי טוב, אז גוגל, השוק, גם אהב את הדיווח תוצאות שלה מאוד מאוד, ולקח אותה בשיא. לכיוון 181.80 עם 16.5% למעלה, בסוף זה סגר רק 11.5% למעלה, שימו לב, יש פה gap גדול מאוד, לא לרדוף מחר בפתיחה, תנו לשוק להירגע, תנו למחיר להירגע, לא יקרה כלום, אפשר להיכנס גם ביום שני, אם נראה באמת פוטנציאל לכניסה. אפל עם חצי אחוז למעלה, כמו שאתם רואים, מנסה לפרוץ את הפולינג וויג' הזה, נכנסה לתוך האזור הצהוב עם דוג'י. דוג'י בדרך כלל מסמן חוסך לתיעוד בשוק ומה שנקרא טרנד ריברסל. יש מצב שנגרה פה פולבק לכיוון 167 ואולי אפילו 164, כשאפל מדווחת בשני לחודש, יש עוד זמן, יום חמישי הבא, אבל... צריך ל... שמטה גוגל ומייקרוסופט. יובילו את השוק למעלה כנראה ב ביום המסחר היום, יום שישי. בואו נראה, שום דבר לא בטוח. כל מה שאנחנו צריכים זה לעקוב אחרי המחיר ולפעול לפיו. טסלה עם אחוז למעלה, טסלה סוף סוף פורצת כמו שצריך. עדיין הייתי מחכה עם טסלה כי אנחנו יודעים שנר אחד, לא משנה מה הגודל שלו. לא משנה את הסנטימנט הכללי, כשאני מדבר על סנטימנט, אני מדבר על מגמה. פרץ, טסלה פרצה, קו מגמה יורד שהתחיל בדצמבר, נכון, עם חמישה אחוז למעלה, אבל נר אחד לא אומר שטסלה תמשיך את העליות. אני הייתי מחכה, אני רוצה לראות את טסלה סוגרת את השבועי לפחות מעל 165, 166, אם היא תסגור מעל 172, 173, מה טוב, סבלנות זה שם המשחק. לא לרדוף, סבלנות. אני מעדיף לפספס שלושה, ארבעה, חמישה אחוז, אבל להיות על הצד הפתוח, כי אם בסוף אני אצליח לתפוס עשרים וחמש, שלושים אחוז, אז החמישה, ארבעה אחוז שפספסתי בהתחלה, אני לא אבכה עליהם. סבלנות. Nvidia, דרך אגב, זה מה שאנחנו לומדים חזק מאוד, גם... אה, אה, בכל המסלולים שתבח... בכל מסלול שתבחרו, בין אם זה באחד אל אחד איתי בזום, בין אם זה את אותו דבר מוקלט, כמובן שזה בעברית, בין אם תבחרו להצטרף אל הקבוצה היום בשתיים בצהריים, הכל אותו תוכן, זה אנחנו עוברים על זה ואנחנו לומדים את זה בפרוטרוט, את הסבלנות, צריך סבלנות, ניהול סיכונים, סבלנות זה חלק מניהול סיכונים. NVIDIA עם יום של 3.7% למעלה, אבל האזור הצהוב, ה-FTI, בלחיצת כפתור אחת ה-FTI נותן לנו כל מה שאנחנו רוצים. האזור הצהוב הזה, ה-821, 823, האזור הזה תמיד מדובר על אזורי תמיכה, אזורי התנגדות. אנחנו עדיין נמצאים מתחת לקו מגמה הזה, ולכן גם ב-NVIDIA, שימו לב, NVIDIA כבר שבוע, תזוזה הצידה נאבקת באזור הצהוב כהתנגדות. אני הייתי מחכה, אני רוצה לראות פריצה של הקו הכחול הזה. AMD עם אחוז נקודה שלוש למעלה, גם היא כמו NVIDIA כבר מספר ימים, זזה הצידה בין 145 ל-155, עדיין נמצאת בתוך תעלה יורדת, חדה מאוד. אני לא הייתי נכנס כרגע, לא בריש, לא שורט ולא לונג על AMD. המשך ירדות כמובן מתחת ל-145, לכיוון כל ה... תמיכות העתידיות הללו, ו-AMD יום שלישי מדווחת אחרי המסחר. סנפצ'ט, שדיווחה, והשוק מאוד אהב, ולקח אותה עד 14.40 כלפי מעלה, זהירות לרדוף אחרי זה, כי כמו שהיא נתנה 25% למעלה, היא בקלות גם יכולה לתת 10, עד לפה כמעט 10% למטה. להיזהר לרדוף אחריה, אבל כמו שאתם רואים, יש פה חור שחור גדול מאוד בסנאפ. החור הזה צריך להיסגר גם כלפי מטה, גם כלפי מעלה. זה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי. אילטל שנפלה לכיוון 32-70 אחרי הדוחות, כי השוק פשוט לא אהב את הדוחות שלה. זה לא משנה מה אנחנו חושבים על החברה, זה לא משנה מה אנחנו חושבים על הדוחות. תראו את מטא שהיה לה דוחות נפלאים, ועדיין השוק... לא אהב, למה? אותי בתור מנתח טכני, בתור סוחר טכני, אותי זה לא מעניין. אני, מעניין אותי מה השוק חושב, מהי תנועת המחיר. נכון לכרגע, אינטל נמצאת במצב לא טוב, התמיכה הבאה היא 31, מתחת לזה אנחנו נראה את 27. מייקרו סטראדג'י, לייק, סאבסקרייב, תעבירו את הפעמון להכל. כל הלחיצות האלה הם חינם, אין כסף, ולא לשכוח לבדוק. את הפלייליסט של פיבונצ'י טריידרס אקדמי, פלייליסט שלם של 40 סרטונים, שיעזרו לנו להבין את כל העולם הזה של ניתוח טכני, את כל העולם של מסחר, וגם את הפסיכולוגיה שמאחורי המסחר, 40 סרטונים בחינם, חינם. הכל מהידע שלי ומהניסיון שלי. אז תצפו בזה, כל סרטון בין 10 ל-15 דקות. וכל סרטון ייתן לכם עוד קצת, עוד קצת ידע, עוד קצת ידע מהידע שלי. מייקרוסטרדג'י עם 2% למטה, וכמו שאנחנו רואים, מייקרוסטרדג'י עדיין נמצאת בבריש בכל מסגרות הזמן, בתוך תעלה יורדת, המשך ירידות מתחת ל-1137, ואנחנו נראה את שני הגפים האלה ב-890 וב-812 נסגרים. SMCI עם 4.3% למעלה, אבל... אם אנחנו מסתכלים ארבעה ימים מסחר, SMCI פשוט זזה צעידה יום אחד למעלה, יום אחד למטה, יום אחד למעלה. התנגדות האזור הצהוב ב-821, תמיכה ב-668, נמצאת בתוך תעלה יורדת. נכון לכרגע, לדעתי, וזו דעתי בלבד, אין לונג על SMCI. אמזון שמדווחת ביום שלישי הבא, נשאר לנו את אמזון. ואפל, אמזון ביום שלישי, אפל ביום חמישי. השתיים האחרונות מתוך המגניפיסנט 7. אמזון שפתחה את היום רע מאוד, כמו שאר השוק, חמישה וחצי אחוז למעלה, בסוף סיימה אותו כמעט, כמעט, רק באחוז שישים וחמש, זאת אומרת, היא נתנה לנו מעל, היא נתנה לנו ארבעה אחוז בתוך יומי, תסתכלו בתוך הנר, תראו איזה יופי של נרות, בגלל זה התחלנו לקחת פה לונג, בפריצה של מאה שבעים ואחת, התחלנו לקחת לונג, בתוך יומי על אמזון, אנחנו בדרך כלל סוחרים או בחמש דקות או, בח או ברבע שעה, ואנחנו תמיד מסתכלים גם על ה-65 גם על היומי. ככה זה בפיבונצ'י טרדרס דיסקורד, כל הלינקים לחופש הכלכלי שלכם בתגובה הראשונה של הסרטון. תודה רבה שצפיתם בסרטון, אם נהנתם לייק, סבסרייב קטן, עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא. שיהיה המשך יום טוב.